מגם בטיחות מקבוצת SDS, כי הבטיחות היא מעל הכל. ושלום חיילנו הוא ערך עליון. למגם בטיחות מוניטין של 70 שנה כחברה מובילה בתחום ציוד בטיחות. מסורת זו ממשיכה היום עם דגש על הספקת פתרונות ייחודיים, הכוללים מגוון רחב של קסדות עם הגנה בליסטית גבוהה, משקל נמוך מהקיים, ספיגת הלמים ייחודית, נוחות מרבית ומגוון עזרים נלווים. היצע רחב של אפודי מגן עם הגנה גבוהה, ארגונומיה ונוחות מרבית. מגם בטיחות משקיעה משאבים רבים במחקר ופיתוח לטווח הקצר והארוך, הבאים לידי ביטוי בטכנולוגיות מתקדמות, תהליכים ייחודיים וחקר חומרי גלם חדשים. מגם בטיחות הינה ספק צהל שנים רבות, ופיתוחים רבים נובעים משיתוף פעולה זה. כמו כן, לחברה שותפויות פיתוח אסטרטגיות עם חברות מובילות בעולם כגון DSM וטים ונדי. מגם בטיחות ידועה בעולם כספק של מוצרים איכותיים. לחברה ניתנה הסמכה עצמית על ידי משרד הביטחון לבדיקת המוצרים המסופקים לצהל. סטטוס מיוחד זה מעיד על איכות הייצור ובקרת האיכות המתקדמים שפיתחנו. אנו עומדים בכל התקנים הבינלאומיים המחמירים, ISO 9001, 14001, NIJ, MIL, EN ו-DIN. תהליכי התכנון והייצור שלנו מבוססים על הנדסה מתקדמת וידע טכנולוגי רב. שימוש בטכנולוגיה ייחודית בשילוב חיישנים מתקדמים מאפשרים לנו לייצר באיכות גבוהה ובמחירים נמוכים. התוצאה של השימוש בטכנולוגיה זו היא היכולת להבטיח 100% איכות ללא בדיקות הרס. זה הגיע מהמעבדה הבליסטית שלנו. במעבדה זו עולם המחקר ופיתוח פוגש את החיים האמיתיים, ואנו מוודאים שחידושים כמו גם מוצרים מוגמרים עומדים בתקנים ובדרישות מחמירות. טכנולוגיה, איכות, מחיר. מגם בטיחות.